כל מי שראה את זה בעזריאלי, תרשמו בתגובות. בוקר טוב לכם. אני במצוד אחר החבילה שלי משין שעוד לא הגיעה, בתקווה שהיא תגיע מתישהו ולפני הראשון בספטמבר. קיצר, החבילה שלי נעלמה, נאבדה, אין לי מושג כבר מה קורה. שין רושמת שהיא בארץ, המכס אומר שהיא בארץ, אבל דואר ישראל אומר שהיא לא הגיעה עדיין לארץ. בשין רשום שזה הגיע לאיזשהו חברת חלוקת חבילות כזאת, שלשם שולחים את החבילות ומשם החבילות נשלחות במודיעין. אז היום אני נוסעת לשם עם אמא שלי בתקווה למצוא שם את החבילה. אם החבילה שם, מופלא. אם לא נסעתי סתם למודיעין וזה, אבל חוויה. היי, שמעו, עבר כבר איזה שבוע מאז. היום הרביעי בספטמבר, מחר אני מראה לכם את הסרטון. החבילה, לא רק שאין לי מושג אם היא הייתה שם, הם ליטרלי פשוט היה סגור ולא נתנו לנו להיכנס, וזה כעיקרון כנראה מקום סגור שרק עובדים יכולים להיכנס, וזה היה מאוד מאוד עצוב כי נסענו באמת ליטרלי 40 דקות סתם. זהו. טוב, השיער שלי הוא בין רטוב ללא רטוב, זה קצת מוזר, אני אסביר לכם עוד מעט. אני בדרך לסופר. כאילו, אתמול היינו בסופר, אבל שכחנו כמה דברים לשבת, אז אנחנו. כאילו, אני קונה עכשיו. ואתמול אני ואימא שלי, אז נסענו למודיעין, לקבלת מיון חבילות שם. וטוב, מרכז מיון די סגר אותנו, אמרנו שאין לנו אופציה, חזרנו הביתה. לא יודעת למה, הרגשתי שאולי היום זה הולך להגיע. אמרתי בין 11-12 בצהריים, עוד לא עבר הזמן, אז אני עדיין אופטימית, אני מרגישה את זה כזה, משהו מוזר. ופתאום, אחרי יותר משבועיים, הטראקינג בשין השתנה, פתאום, מהרגע שאמרתי את זה, ופתאום זה השתנה לי, אז אני ממש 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 מקווה שזה באמת נכון, ושזה יגיע או היום, או יום ראשון, וזהו, אני ממש מקווה. ועכשיו אני הולכת לסופר, אני אקנה את הדברים, אני אחזור, אני אעביר קצת עם המחשב, ואני אחזור לדבר איתכם. טוב. היה בום של החיים. נפל המדף. הוא היה כאן, והוא כאן. פה, לפה, וזה היה בום. וגיליתי את זה רק בערב. הולכת לאחר על היום הראשון שלי בבית ספר. אתם נמצאים כרגע בחדר העתידי שלי. מה את הדבר הזה? פשוט תשכחו מזה. הולך להיות מטורף בקרוב. נשארים עוד קצת סידורים, ואז החדר הזה נהיה שלי. זה הולך להיות מטורף. אז סיפרתי לכם כלום. חם לי, פצצות. והשעה אחת בלילה, ואני רוצה לישון, ואני לא יודעת מה ללבוש. אוי, זה חום, אני מתה. אין החולצה, זאת החולצה של ליווייס. לא, זה נראה לי של שיר. כל שמו שחם לי פצצות. חכו, אני אחפש, אני מקווה מאוד שלא לקח את זה, אני פשוט אחפש. מאו. היום יום שבת, מחר יום ראשון. מה שנקרא אמור להעלות סרטון ליוטיוב ועוד פעם אין לי רעיון. אני כן צילמתי כמה קטעים השבוע, אז אני ממש מקווה שהם יתגבשו ביחד ויעבדו, ואם לא, מה? אז את האמת שאין אם לא, הם עבדו והגעתם גם לסוף של הסרטון, אז תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם מלא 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 ונתראה שבוע הבא בסרטון חדש. Since I'm on